אתם לא רוצים לחשוב על זמנים קשים, על מי יטפל בכם כשלא תוכלו לדאוג לעצמכם, על איזה טיפולים אתם תקבלו, מי יטפל בחשבון הבנק, מי יטפל בנכסים שלכם. אולי אתם ליוויתם את אחד ההורים בתקופה שהוא לא היה צלול, ואתם ראיתם שזה היה כרוך בהמון ריצות, בירוקרטיה, הגשת דוחות לאפוטרופוס הכללי, וגם היה צריך לפנות לבית משפט בבקשה למינוי אפוטרופוס. אולי אתם חוששים שהילדים שלכם יתקשו להסתדר ביניהם. אתם יכולים לדאוג מראש עכשיו, כשאתם צלולים, לערוך אצל עורכת דין מוסמכת ייפוי כוח מתמשך, להשאיר את הדברים מסודרים, לקבוע איזה טיפולים רפואיים כן הייתם רוצים לקבל, אולי יש טיפולים מאריכי חיים שלא הייתם רוצים לקבל אותם, ולקבוע את כל הדברים האלה במסמך מראש שיקבל תוקף על ידי האפוטרופוס הכללי. אתם רוצים להשאיר את הדברים מסודרים, לתת למשפחה שלכם שקט וביטחון, שאם אתם לא תהיו צלולים וכשירים, יהיה מסמך כזה מוכן, ויחסוך את הזמן ואת הכסף שכרוכים בפנייה לבית משפט. אז אם גם אתם רוצים להשאיר למשפחה שלכם ולכם שקט וביטחון, תתקשרו או תשאירו הודעה ואחזור אליכם.